מדובר פה בעצם באנדרואיד רגיל שהתקנו עליו את האפליקציה שלנו. נכנסים לאפליקציה במנגנון מאוד פשוט בצורה הבאה. אנחנו בעצם נמצאים פה במסך ההתחלתי שבו היוזר נכנס לאפליקציה לאחר שהוריד אותה, וכל מה שעליו לעשות בעצם לקפוץ פה כפתור רגיסטר ולרשום את עצמו למערכת שלנו. לדוגמה ניתן את השם ישראלי, username ישראל 1, אז מה שניתן לו אותו יוזר 1, 2, 3, 4, מספר טלפון ויהיה 0, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. כל מה שלעשות לאחר שמילא הפרטים בפשטות זו, ללחוץ רישום ונכנס בעצם למסך הראשי. פה אנחנו בעצם במסך הראשי לאחר שהיוזר משתמש לנו נרשם, וכל מה שהיה עליו לעשות הוא להיכנס ביוזר שלו לישראל 1, סיסמה 1, 2, 3, 4, ונכנס בעצם למסך הראשי. לאחר כניסתנו למסך הראשי ישנה אפשרות לערוך את הפרופיל, כמובן שבתור התחלה אנחנו לא מניחים כי הוא לא מוכר ולא קונה כלום. לאחר מכן יש לנו את האפשרות להגיד לדוגמה שאותו ישראלי קונה רכב, ימכור טלפון ויקנה טלוויזיה. בנוסף יש לנו פה אפשרות להגדיר את המרחק בו אנחנו רוצים לקבל את ההודעות שלנו. אנחנו לא נרצה לקבל הודעות במרחק גדול מדי, אז בואו נגדיר לדוגמה 2 קילומטר. לאחר מכן נעשה פיניש, ואפשר לראות כי המרחק שונה. יש לנו פה כמובן את הנקודה, זהו בעצם אף טיפוס שמתוכו אנחנו רואים את הנקודות. כעת אנחנו נמצאים בתוך המשתמש של ישראלי. כל מה ישראלי בעצם לעשות בהמשך הוא רק להמתין ולחכות שמישהו יגיע עם אותם תנאים שלו לאותה נקודה בו נמצא. בואו נקיים את ישראלי לנקודה הבאה, וראינו רני נמצא, וכמו שאתם יכולים לראות גם רני וגם שי נמצאים באותה נקודה ויש להם אינטרסים משותפים. כל מה ישראלי לעשות כרגע הוא רק להמתין וליצור קשר עם רני ושי ובעצם לבצע את העסקה עצמה.